שמש זורחת מעליי, ליי, ליי, כמו דק במים אני חי, חי, חי. לפי הכסף של המטות אני זז ולא חושב יותר מדי. סוף סוף חוף סוף. אנו נמצאים בהשקת חוף הסטודנטים הראשון מסוגו בארץ, הנמצא באגם של המדינה בסמוך למכללה האקדמית כנרת. בואו נתרשם קצת ממה שהולך לקרות כאן בקיץ הקרוב. כדי להרים את הפרויקט הזה, הוא קיים כבר איזה מספר שנים שאנחנו רוצים להריץ את המהלך הזה. אבל בשורה התחתונה אנחנו מסתכלים על התוצאה, ובתוצאה אפשר לראות חוף מדהים שמאכלס תחתיו סטודנטים שמגיעים כדי באמת לצאת מהצד הלימודי וקצת יותר לצאת לצד החברתי, והתוצאות בשטח. נוף אחר באקדמיה כבר אמרנו, זאת רק טעימה ממה שהולך להיות כאן בקיץ הקרוב, זאת בהחלט הולכת להיות חוויית לימודים אחרת, אז בואו לגלוש על זה. לפי הכסף של המטות אני זז ולא חושב יותר מדי.